שלום, כאן שרשרת חוכמת הדרך בערוץ הפודקאסטים הקהילתי 555. שמי טל מוזס, אני הילרית ומתקשרת, אני עובדת דרך חיבור אל התת מודע, אל האני העליון, אל חלקים של הנשמה שרוצים לבוא ולהתבטא, ואני אומנית, אני מציירת, אומנות רוחנית, והפעם הזמנתי את נטע פיטקובסקי, למפגש, לראיון. נטע מרתקת, נטע מעניינת. אני מזמינה אותך, נטע, לספר לנו אותך קצת, את הסיפור שלך. את מטפלת ברפואה טבעית, בהומאופתית. מה הביא אותך להומאופתיה? ספרי לנו קצת עלייך. קודם כל, תודה, טל, שהזמנת אותי, ויעל, איזה כיף לי להתארח אצלכם, זה ממש מרגש. אז אני נטע, ואני הומאופתית ומטפלת טבעית כבר 21 שנה. יש לי שני ילדים, אלת בת 15 ונדב בן 13. ואיך הגעתי להומאופתיה? כמו הרבה מטפלים, הגעתי מאיזושהי מצוקה אישית, והתחלתי ללמוד, ואז גיליתי שזה עולם שלם, וזה לא רק דרך טיפול ורפואה, אלא ממש אורח חיים. אני בצעירותי, בגיל ההתבגרות, סבלתי ממיגרנות שרק הלכו והחריפו, וגם הורים שלי לקחו אותי כמו הרבה בני נוער לרופאים, לנוירולוגים, ולא מצאו לזה פתרון, והמצב רק כאמור הלך והחריף. ובגיל 25 עבדתי בעבודה, אחרי שסיימתי תואר ראשון, עבדתי בעבודה במשרד ראש הממשלה, במקום שהיה מתחת לאדמה, ואפילו מי שלא היה לו כאבי ראש, היה לו כאבי ראש, אבל אצלי זה פשוט החריף ברמה שהייתי ממש צריכה לקחת כדורים על בסיס יומי, ובימי חמישי אחר הצהריים שהייתי חוזרת מהעבודה, הייתי מגלה שהתיק שלי מלא באריזות ריקות של כדורים, הגעתי לאיזושהי שוקת שבורה והחלטתי זהו. ואז חברה טובה סיפרה לי שהיא הייתה בטיפול הומאופתי, אפילו לא ידעתי להגיד את המילה הזאת כמו שצריך, וזה מאוד עזר לה. אז היא נתנה לי את הטלפון של מטפלת הומאופתית, והגעתי אליה, והיא שאלה אותי הרבה מאוד שאלות, לא רק על המיגרנות, גם על החיים שלי, על העבודה שלי, על המשפחה שלי. ומרוב שהייתי כל כך מיואשת, אמרתי לה כל מה שהיא רצתה בהכי כנות ופירוט שיש, והיא נתנה לי רמדי הומאופתית, ואמרה לי לדבר איתה עוד שבועיים. ולקראת הסיום של השבועיים הללו, שמתי לב שבאמת לא היה לי שום דבר, הרגשתי ממש טוב, ומאוד התפלאתי, אבל לא התקשרתי אליה, אלא חיכיתי עוד שבוע לראות שזה אמיתי, כי זה היה כל כך קסום, זה היה כל כך מפתיע. ועבר עוד שבוע ובאמת לא היה כלום, ואז התקשרתי אליה ושאלתי אותה איך אנחנו ממשיכות, אם היא יכולה לתת לי מרשם לדבר הזה, והיא אמרה לי לא, זהו, סיימנו. ואני בכלל טסה, ואוקיי, וממש הסתקרנתי מה הקסם הזה שהיא עשתה רק מלדבר איתי, וכל כך שינתה לי את החיים לטובה. האיכות חיים שלי הייתה פשוט בתחתית. ואז פחות מ10 חודשים כבר נרשמתי ללימודי הומאופתיה, וזהו, ופניתי לדרך חדשה. אחרי כמה חודשים גם עזבתי את אותו מקום עבודה, ובעצם ממש פתחתי דף חדש. זאת הדרך שהגעתי, ובמשך השנים גיליתי שהומאופתיה היא לא רק רפואה טבעית, אלא היא ממש דרך חיים. וזה הדבר המרכזי שהייתי רוצה, אחד הדברים המרכזיים שהייתי רוצה לדבר עליו הבוקר. וואו, אז כן. באמת רציתי לשאול אותך, כי אני יודעת שאת רואה הומאופתיה כדרך חיים, זה מאוד מסקרן, כי אני אישית, המפגשים שלי עם הומאופתים, הם לא היו רבים, אבל זו תמיד הייתה חוויה ממש עמוקה, כי אני ממש רואה את ההומאופתים כבני אדם אחרים, שרואים דברים מזווית אחרת, ואני מאוד מרותקת מזה, וההומאופתיה מאוד משפיעה עליי. אז התרגשתי להזמין אותך, כי אני מכירה אותך גם אישית, ואני יודעת שהדרך שאת רואה את הדברים והטיפול שלך, ויש בך כזאת איכות מיוחדת שהיא ממש מרתקת אותי, ואני אשמח לדעת איך באמת את רואה
את ההומאופתיה כדרך חיים. מה זה אומר בעצם? מה זה אומר הומאופתיה כדרך חיים? קודם כל, אני רוצה רגע להגיד שהומאופתיה יחסית לרפואות אחרות, לפני שאני ממש אענה לך, רק לתת איזה הקשר, הומאופתיה יחסית לרפואות טבעיות אחרות, היא קצת שונה. קודם כל, היא נולדה לא במזרח כמו רוב הרפואות הטבעיות, אלא במערב דווקא, והיא לא מתכתבת עם חלק מההנחות יסוד של הרפואות האחרות, זה דבר אחד. ודבר שני חשוב, זה שהיא יחסית צעירה. רוב הרפואות הן בנות מתיקות, הן בנות ממש אלפי שנים, וההומאופתיה היא בת קצת יותר מ-250 שנה, ובמובן הזה היא ממש ילדה. אבל בכל זאת, מי שכתב אותה התייחס גם לריפוי, אבל גם